הנתניאתים מגיעים עם מצב רוח מרומם אחרי ניצחון הבכורה בפלייאוף העליון, אבל כל אחד ואחד משחקני הקבוצה יודע שחוסר הוודאות באשר לעתיד המועדון עלול להשפיע גם עליו באופן אישי, אז כדאי לתת הערב הופעה. בית"ר ירושלים לוטשת עיניים לגמר הגביע בסוף החודש, אבל עד אז יש לה עוד מטרה אחת, לכבוש את המקום השלישי בליגת ווינר ולעקוף את הירוקים מחיפה. בית"ר ירושלים מול מכבי נתניה כבר מתחילים. בואו נראה את הקרן, כל מכבי נתניה בתוך הרחבה. הנה ההגבהה של אצילי לפינה הרחוקה, כדור נעדף, עוד ניסיון, והכדור של יונה גבוה גבוה מעל השער. כן, אנחנו רואים את העמידה של בית"ר בקרנות, רואים את חגי מושרון. ארסנל התחילה עם זה וזה טרנד שהולך, באים מהפינה הרחוקה בשורה. יופי של פעולה, עכשיו יונה עם המסירה, והסיומת, אוי הסיומת של עומר אצילי. תשמע, זה זווית לא פשוטה ליישר את הכדור ממש ב-90 מעלות מהמקום שהוא נמצא בו. עכשיו לקושנקו עם כדור גדול, איזו טעות של מרסלן, ו-1-0 לנתניה. איזה יופי של שער, כדור עומק מצוין, ואני לא מצליח להבין למה מרסלן פתח את הרגליים והשתתף מלא מלא במהלך הזה. אם שחקן של נתניה היה עושה את זה, היינו מורידים את הכובע ואומרים שזה גאונות, אבל שמרסלן עושה את זה, זו בעיה. הוא לא בדיוק פתח את הרגליים, לא הסתדרו לו הרגליים. אני חושב שהוא פתח. תראה, הכדור של מקסים לא היה כדור מושלם, היה לו המון מקום לדחוף את הכדור. מרסלן פשוט התבלבל ברגליים, ברגע שהוא סובב את הגב, הוא לא הצליח לתזמן את התנועה. המבשל הוא פלקוצ'נקו, אבל השותף המעולה מרסלן. לגמרי. תראה כמה הוא שמח. אפשר להבין? כדור הקרן לתוך תיבת החמש. ובית"ר מצליחה להחמיץ את זה, בדיוק כמו שעומר נירון הצליח להחמיץ את זה. לגמרי, מעל ומעבר לציפיות. דפה, עכשיו תראה, 3 מול 1, איפה ההגנה של בית"ר? בואו נראה עכשיו את ורגס, נותן את הכדור, פלקושנקו, הצלה גדולה מאוד של מיגל סילבה, אין שם נבדל, אבל איך 3 מול כלום, נתניה לא עושה גול. נתניה תצטער על זה, זה החמצה נוראית. זה אפילו יקשה מאוד לתאר כמה. עוד מעט נראה את זה בהילוך חוזר. כדורגל נהדר של נתניה. ג'אבר עם המסירה לאחור. עוד הזדמנות, פלקושנקו כובש! 2-0 למכבי נתניה. בית"ר פשוט לא קיימת הגנתית כאן הערב. הפקרות ברמה הגבוהה ביותר. אבל נתניה יודעת לנצל את זה עד תום, ופלקושנקו כנראה רצה אתגר קצת יותר גדול מאשר רק מול שוער. וגם עם הרגל הפחות דומיננטית עדיף, אז היא לא תצטער על זה. והיא קיבלה פה שער, ובית"ר ירושלים, אמרת, הזמינה את זה בעמידה נוראית. פשוט עמידה נוראית. למזלה זה לא קרה במהלך הראשוני. אנחנו פה כבר אחרי ההחמצה של פלקושנקו שבית"ר חטפה, ותראה את קו ההגנה. מוסי הוא לא מגן, הוא אפילו לא חושב תראה איזה דאבלים באגף. הופך בעצם הקו לשלושה, באיזה קלות מפרקים את זה, ומי שיוצא זה הבלם קארם ג'אבר בפעולה גדולה. זה לא יירשם לו כבישול, כסורו נוגע, אבל זה כל המהלך הזה הוא שלו. ומקסים בנגיעה עם הרגל הפחות דומיננטית, אבל יש לו איכות טכנית יוצאת מן הכלל, מבקיע מחזור שני ברצף. אור לוי, פלקושנקו, טאפה עם הנגיעה, איזה כדורגל גדול של נתניה! איזה כדורגל גדול של מכבי נתניה! 3-0, מקסים פלקושנקו, פשוט כדורגל מעליב של מכבי נתניה. דאבלים, טריפלים, מפרקת את ההגנה של בית"ר ירושלים ועולה ל-3-0. פשוט מדהים. מדהים, מרשים, ואתה רואה את רותם קלר תופס את הפנים אחרי השער שגם הוא לא מאמין שהוא ראה את זה. הוא ראה את זה, אז זה המצב עכשיו, 3 שער לפנתיאון של מכבי נתניה, והם ראויים לכל המחמאות, לתמונות הפוסטר האלה. ראינו את יצחקי מיד פונה לכיוון השחקנים שמתחממים והוא יעשה את החילוף, אבל הוא היה צריך לעשות אותו קודם, זה היה באוויר גם ב-1-0. שמע, זה מהלך
לפנתיאון. כן, ומה שבית"ר עושה, קודם כל סילבה קאני יוצא, עובר למערך הרבה יותר שמרני, זסנו מגן ימני, מורוזוב עובר מימין לשמאל, בעצם 4, עכשיו זה ממש קו 4 בהגנה, מוזי לכנף. הנה המתפרצת, שוב יתרון מספרי, בילו לדאפה, אבל הכדור לא מספיק טוב, דאפה בתוך הרחבה, יצטרך לעשות עוד דריבל אחד, נותן לבילו, בילו בתוך הרחבה, והפעם יציאה גדולה של מיגל סילבה, אבל הקלות הבלתי נסבלת מבחינת בית"ר שנתניה מגיעה כאן למצבים היא מדהימה. כדור עולה גבוה מאוד, גבוה מדי, חוזר למרכז, הצלה גדולה של בן שבת, איזו הצלה, איזו השתתחות. עוד הקפצה למרכז, וזה לא במסגרת. בית"ר סוף סוף מתחילה לאיים על השער, מייצרת איזשהו מומנטום. עכשיו צריכה לבוא בעיטה, קבלת החלטות של בית"ר ירושלים היום לוקה בחסר. זהו, שריקת הסיום כאן באצטדיון טדי בירושלים, 3-0 למכבי נתניה על בית"ר ירושלים, מחצית ראשונה גדולה של נתניה עם שערים נהדרים.